שלום איתמר אורלוז. נהיה מאוד. תודה שבאת לספר את הסיפור שלך אצלנו. אני רוצה קודם כל לשאול אותך, מתי החלטת לקנות כרטיסים למסיבה, למסיבת הנובה? אז אנחנו החלטנו כמה חברים לקנות בערך חודשיים לפני המסיבה. כמובן התרגשות מאוד מאוד גדולה לקראת המסיבה עצמה. וגם הכרנו את המסיבה, זו מסיבה שכבר רצה שנה שנייה. באמת הכרנו את המקום, הכרנו את הדיג'ים שמגיעים. ואצלנו בחבורה זה כזה, אחד קונה ומראה את זה לחברים, ופשוט כולם קונים ישר אחד אחרי השני. מתחיל לרוץ בקבוצות וואטסאפ, ומתחילים להתארגן, ומתחילים לתכנן. בדיוק. איך נוסעים? כן, אנחנו עוברים הרבה הרבה מסיבות, אז אנחנו כבר, יש לנו כזה רשימה מוכנה למה צריך, מה מביאים, וכולם יודעים בדיוק איפה הכל נמצא. וממש באותו יום שישי של המסיבה עצמה, ישבנו כזה, כל החברים ביחד, כולם מתרגשים, כולם שמחים, כל הציוד מוכן, עולים על הרכבים ובעצם נוסעים לנובה. חיכיתם לזה. ממש. כמה חברים הייתם? נסענו שבעה חברים למסיבה הזאת. שבעה חברים? Mm -hmm. כמה חזרו? חזרנו שישה חברים מהמסיבה הזאת, ועוד חברים שבאו איתנו ברכבים שונים, ובעצם לא, לא חזרו. המספר המלא הוא עשרה חברים שלא חזרו, וחבר אחד חטוף בעזה עדיין. מי? עומר ונקרט. אני רוצה להחזיר אותך לשעה שש בבוקר של המסיבה, ממש חצי שעה לפני המתקפה. תתאר לי את הרגע הזה. אז מי שמכיר מסיבות טבע קצת, יודע שהשעה שש בבוקר זה השעה שכל הרחבה מפוצצת. בעצם זה שעה של הזריחה, זה אומר שהדי-ג'יי הכי טוב בעצם עולה לבמה ואתה רוצה להיות איתו בהתרגשות, איתו בהתחלה ושהזריחה עולה זה משהו שאי אפשר לתאר, מישהו שהיה מכיר. ובעצם שש בבוקר אנחנו כולם ברחבה, חיוך מאוזן לאוזן, רוקדים ונהנים, מחובקים כולם ביחד ומנסים כזה לצאת לסוג של מסע מוזיקלי מאוד מאוד גדול. שנקטע ממש ב 16 ו-9. בעצם זו הייתה הפעם האחרונה שהייתם uh, כולכם יחד. נכון. 16 ו-9, מה קורה? 16 ו-9, אזעקה ראשונה, צבע אדום בא, באוויר, ואני מקבל טלפון מסבתא שלי. בדיוק באותו רגע היא אומרת, נפל טיל קרוב לבית. אחרי זמן מה הבנו שהטיל הזה באמת, אני אומר, זמן מה זה, כמה ימים אחרי, הבנו ש... אותו טיל שנפל באמת פגע באחת הבוגרות של המושב, ובעצם היא מתה במקום, היא רצה לפתוח את המקלטים ו... ושם הטיל נפל עליה. היא מתקשרת אליי, היא שואלת אותי איפה אני, אני יודעת שאתה... היא יודעת שאתה, שאתה יודעת בדרום? היא יודעת שאני בדרום במסיבה. אני אומר לה, אני פה, הכל בסדר, אני אעדכן שאני אחזור. בינתיים זה רק טילים, ואני, את יודעת, מהדרום, גדרה, לא כזה דרום, אבל... אזעקות תמיד היו אצלנו, קו של 40 קילומטר, אז תמיד זה היה. ואנחנו בנולר רגיל, נשכבים על הרצפה, ידיים על הראש, ומנסים רגע לראות מה קורה, והצבע האדום פשוט לא נגמר. חשבתם על זה? כלומר, היו התראות באותה תקופה של הסלמה פוטנציאלית מהדרום, בכל זאת הלכתם למסיבה, זה בכלל היה בקו המחשבה שלכם ש שדבר כזה יכול לקרות, או שיכולים להיות טילים בזמן שתהיו שם? אישית עליי, ממש לא. אני לא עולה לי אפילו לשנייה אחת שמשהו כזה יכול לקרות. לא המתקפה שקרתה, אבל גם לא טילים או דבר כזה. לא, לאף אחד מאיתנו בראש זה לא עבר. כאילו זה לא עלה לשיחה אחת אפילו שיכולים להגיע פתאום טילים, יכולים להגיע איזה משהו כזה או אחר. לא עלה לנו בראש בכלל. אז הטילים התחילו ואתם נשכבים. בשלב זה נשמע שלא הייתם יותר מדי מבוהלים מהסיטואציה. Mm. מתי התחלתם להבין את סדר הגודל של האירוע? Uh, סדר הגודל של האירוע, uh, מה שקרה כזה 20 דקות, רבע שעה אחרי. Uh, בגלל, כמו שאמרנו, שש וחצי, הטילים, אנחנו ממש בין הממשלה פשוט שוכבים על הרצפה, מנסים לסדר את הדברים שלנו. Uh, קצין ביטחון עולה לבמה ואומר לכולם להתפנות, uh, ופשוט טילים מעל הראש שלנו. כשאני uh, אומר טילים, זה כל הטילים שירו בצוק איתן, ירו באותו יום. Uh, ואנחנו בין מתחילים לסדר את הדברים, מתחילים לארגן הכל ומתחילים להוציא אנשים מהשטח. בדיוק כשאנחנו באים לצאת uh, מהכיוון של הקנטה, עידו, uh, חבר שלי שלא חזר uh, מהמסיבה, מקבל טלפון, uh, שבטלפון אומרים לו, זה לא רק טילים, אלא תפקחו עיניים, ואנחנו... המשפחה שלו. כן, המשפחה שלו מדברת איתו, ואנחנו בראש כאילו, אם הוא אמר... הוא יודע מה הוא אומר, אנחנו סומכים עליו במאה אחוז, במיוחד במקרים כאלה, ואם הוא אמר את זה, אנחנו צריכים לראות אה, כמה שיותר זהירים, ופשוט מתחילים להוציא אנשים, בלי לחץ, בלי פאניקה, אבל מעלים אנשים לרכבים, אה, ובעצם כשאנחנו רואים שגם החברים הקרובים וגם הסביבה הקרובה שלנו עלו לרכבים, בעצם אנחנו יכולים לה, להגיד בבטחה שאפשר לנסוע ו... לצאת מפה. היה לכם חשוב גם לעזור וגם לראות שכל מי ביי. שהגיע איתכם, כל החבורה הזאת, חוזרת הביתה. ברור. גם החבורה המצומצמת שלנו וגם החברים שאנחנו מכירים במהלך השנים. חברים מהמושב, חברים שלמדו איתנו בבית ספר, אחים של חברים. היה לנו חשוב להוציא את כולם, ובאמת ראינו את כולם עולים על הרכבים ובאמת מתפנים. ידענו שהכל בסדר והפאר לצאת. ואז מה קרה? ואז אנחנו מגיעים לרכב, אני פוגש חבורה צעירים מגדרה. אני אומר להם את מה שאני שמעתי בטלפון, שזה לא רק טילים, תסמכו עליי שעדיף לצאת כמה שיותר מהר, אל תתעקפו פה אפילו על השנייה האחת. הם בראש שלהם, אז אמרו, בוא נשב רגע, הרבה אנשים יצאו, נחכה, נשב פה מתחת לזה, הטילים יסתיימו ונוכל לחזור. ברגע שאני מגיע אליהם הם מבינים את זה והם עולים על הרכב ונוסעים. ואני ועוד שני חברים עולים על הרכב ומתחילים לצאת לכיוון כביש 232, שבעצם אין לך כל כך דרך לצאת, מנסים לעקוף דרך השטח ומגיעים האלה כביש בסופו של דבר ופונים ימינה לכיוון רעים. באיזשהו מקום שילמתם מחיר גם על זה שהמתנתם, נכון. על זה שעזרתם לכולם, סייעתם לאנשים להתפנות משם, לקח לכם קצת זמן לעלות על הרכב שלכם, mm -hmm. וכשאתם כבר עליתם, הדרכים היו חסומות. נכון, <אבל>, אבל זה האופי של החבורה, כאילו, אנחנו לא נראה אנשים ש... שאנחנו מכירים או לא מכירים צריכים עזרה, ואנחנו לא נהיה ראשונים לבוא ולעזור. ובאמת אנחנו עולים על הכביש, עוד הכביש כזה שאפשר לנסוע עליו קצת, נוסעים לכיוון רעים. וכשהם מגיעים לרעים אנחנו רואים מחסום, המחסום עצמו אנחנו עד היום, אני לא יודע מי פתח את המחסום שם, אבל אני רואה איזה שישה שבעה רכבים לפניי עושים סיבוב וחוזרים חזרה לכיוון בארי. אני לא מחכה למחסום עצמו, אני מסתובב גם וחוזרים בחזרה לכיוון בארי, שגם שם אנחנו נוסעים לבארי, מגיעים למחסום ורואים בחורה נוסעת באיזה רכב, היסטרית לגמרי, מסמנת לנו להסתובב, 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 ואנחנו פשוט מסתובבים. ונתקעים בתוך הפקק עצמו ממש על הכניסה של המסיבה. בשלב הזה אנחנו מגיעים ופוגשים אחד השוטרים, אומר לנו, תקשיבו, יש חדירה של מחבלים. אנחנו בראש שלושה לוחמים ברכב, אני יוצא סיירת גולני, שני חברים שלי יוצא אגוז, מבינים שהאירוע הוא קצת שונה ממה שאנחנו חושבים, אבל בראש שלנו מריצים, ארבעה, חמישה מחבלים, גג, לא יותר מזה, וגם יודעים שכל הבסיסים באזור שם באמת יוכלו לטפל באירוע הזה, והכול יהיה בסדר. מחנים את הרכב בצד הכביש, כי באמת אין לנו דרך לצאת. יוצאים לכיוון השטח ומחכים שם, ממש בכניסה למסיבה. עומדים, מחכים, ופוגשים שני חבר'ה צעירים. רואים אחד הצעירים ממש ממש לחוץ, מדבר בטלפון, מנסה כאילו לנסות למצוא כוחות לרגע להבין מה הוא יכול לעשות, ומדבר עם אבא שלו בטלפון. אני לוקח את הטלפון מאבא שלו, מרגיע את אבא שלו, אומר לו, הכל בסדר, הבן שלך בטוב, יהיו פה כוחות בדרך לכאן. ובסדר, שולח אותם לדרך אה, לכיוון אה, להקיף את בארי, והם אה, יוצאים משם בשלום. אה, ואני עד היום, היה לי את החשש הזה אם הם חיים או לא חיים. אני לא ידעתי עד היום אם הם חיים או לא חיים. אה, ובדיוק אה, טסתי עכשיו ליוון לשבועיים. ואיך שאני מגיע ליוון, הגעתי שם לפסטיבל טבע של חמישה ימים. ביום הראשון אני רוקד, נהנה, ביום השני אני רוקד ונהנה. יום השלישי... בחור צעיר טופח לי על השכם מאחורה, אני מסתובב, אומר לי, מה קורה איתמר? לא, אני אומר לא, לו, אני לא זוכר אותך, אתה יכול להזכיר לי. הוא אומר, אתה הצלת אותי בנובה. ואז נופל לי האסימון שהוא חי, שזה רגע שהיה בקצה העולם, צד שני, ואתה פתאום... מה זה עבורך? אמרת שזה ישב עליך, סימן השאלה לגבי <אנ> אם הם שרדו נכון. או לא. נכון. אז עבורי זה היה מין מועקה שישבה בפנים, ובאמת... ירדה לגמרי, התחלתי לבכות פשוט כי לא יכולתי לעצור את הדמעות, אבל היה כיף לראות אותו שם. כיף לראות שהוא המשיך בחיים, המשיך לחיות, המשיך לצחוק, וממשיך ללכת למסיבות ולא עוצר את החיוך שלו. זה היה משהו מהמם לראות. אני מניחה שלצד התחושה הזאת, שבאמת היא תחושת הקלה, יש הרבה פנים של אנשים גם שלא הכרת, שראית אותם שם, שלאורך הזמן ראית באמצעי התקשורת או בדרכים אחרות, והבנת שהם לא שרדו. נכון. אז אתה, גם במהלך המסיבה עצמה אתה פוגש הרבה אנשים שאתה מכיר ושאתה חוזר הביתה, אתה מבין שהם לא חוזרים. וגם כל רגע, ידיעה אחרי ידיעה אחרי ידיעה, שאתה רואה פרצופים שאתה מכיר. אנשים שאתה למדת איתם, אנשים שאתה יושב איתם לקפה, אנשים שאתה הולך איתם לים ואתה מבין שהם לא חוזרים. ובאמת אחרי ששחררנו את השני הנערים האלה שהם הלכו לדרך, אחד החברים שלנו היה ממש ממש לחוץ. הוא בכלל מגיע מהצפון, הוא ההורים שלו חיים בארצות הברית. הוא היה כזה, הוא לא הבין מה קורה, ואנחנו אומרים לו, הכל בסדר. הוא אומר לו, אני רוצה ללכת עכשיו לאוטו, לנסוע מפה. חבר שלי תופס אותו, אומר לו, אין בעיה, בוא נלך לאוטו והכל יהיה בסדר. מתחילים ללכת לכיוון הרכב, ובמקרה אחד החברים, איתי אומר לנו, עצרו הכל, בוא נשב פה, יש פה איזה בטונדה ממש uh, בגובה מטר, הוא אומר, בוא נשכב פה, אנחנו שוכבים שמה ופשוט טיל נופל מאחורינו, וכל הבטונדה מתפוצצת את הבסיסים, ואנחנו מבינים, מבינים שהטיל נפל ממש מאחורינו, מרימים את הראש, מסתכלים על הגוף שלנו, רואים שאנחנו בחיים, ובעצם רצים לכיוון הכביש, מרחק של 15 מטר מהכביש שמה הטיל נפל. רצים לכיוון הכביש, מגיעים לכביש במרחק של 6-7 מטרים, עוצרים מולנו ארבעה טנדרים עם עשרה מחבלים על כל טנדר, 40 מחבלים מולנו, מחבלים את הנשקים ומתחילים לרסס את כולם. וזה הפעם הראשונה שאנחנו נתקלים במחבלים פנים מול פנים, במרחק של 6 מטרים איתנו. מה עושים? אז דבר ראשון, המוח עושה סוויץ' אחד גדול בראש, אתה לא חושב, אתה לא מרגיש, אתה פשוט פועל. מסתובבים באותו רגע, כולם רצים ללמעלה. ואני נכנס לראש של המחבל עצמו. אני אומר, יש לך 50 אנשים, יש לך בן אדם אחד בודד, לאיפה אתה תירה? אז כולם יראו לחמישים אנשים כדי לפגוע כמה שיותר. ובעצם אני חותך ימינה ופונה מכולם, כי אני מבין שזה הדרך היחידה שלי לנצל. כולם, אני נפרד מהחברים, כולם רוצים לדרך אחרת. ואני ממשיך במרחק של... 200 מטרים, תוך כדי שאני רץ, אני פשוט רואה אנשים נופלים אחד על השני, בעצם מקבלים את הכדורים ולא מצליחים לקום, ובאותו רגע אין לי את האופציה לעצור. אין לי את הפריבילגיה הזאת לעצור רגע ולטפל, כי אם אני עושה את זה, גם אני מת וגם הוא מת, ואף אחד לא יסיג מזה שום דבר. אני מניחה שזה בפני עצמו הייתה נקודה קשה עבורך, כי קודם לכן תיארת כמה חשוב לך לעזור, ובעצם זאת הסיבה. שלא התפניתם בזמן, נכון. שנשארתם במסיבה, ואחר כך גם לא יכולתם להימלט. בדיוק. אה, ועדיין אתה ממשיך לרוץ, כי, כי בעצם אין דרך אחרת. אין דרך אחרת. או זה או שאתה... זה או, כולם מתים, או שחלק שורדים. אה, ובעצם אני מתחיל לרוץ, מסביבות 200 מטרים, אה, על הצמוד לכביש. אה, מגיע שם לאיזה כמה קבוצות עצים, יורד למצב זחילה באמת ומתחיל לזחול לכיוון הכביש, מה ששלמדתי בצבא פשוט כמה שיותר נמוך כך פחות תראו אותך. מגיע אל הכביש ואיך שאני מרים את הראש אני רואה שני טנדרים עוצרים מולי, פורקים מהרכב ופשוט מתחילים לרוץ אחרי 20 מחבלים שיורים לכל עבר וממש מפספסים אותי בכמה מילימטרים, אני רואה את הכדורים פשוט שורקים ליד האוזן שלי ופוגעים בעץ ממולי ואני זז שמאלה ופוגעים בעץ ואני זז ימינה ופוגעים בעץ. ובעצם מנסה להתחמק מהם עד שאני פשוט מגיע לתהום, ובתהום עצמה אני פשוט קופץ לבפנים, אני לא חושב, תהום של חמישה-שישה מטרים, פשוט נוחת על הרגליים, מסובב את הקרסול, נופל על הישבן, מרים את הראש למעלה ורואה אותם מעליי, והם פשוט מתחילים לרסס. ואני מפוצץ אדרנלין, פשוט קם ומתחיל לרוץ, ובנס, עוד פעם, אף כדור לא פוגע בי, ואני גם לא מרגיש כאב. בכלל, אדרנלין פשוט משתלט על כל הגוף שלי. למרות שנקעת את הקרסול, ואתה, ו ו ואני מניחה שבסיטואציה רגילה היה לך קשה להמשיך לרוץ, אבל באותו הרגע זה רק מנסה לשרוד. אז אני... כל הגוף שלך עסוק ב בלשרוד את הרגע הזה. בדיוק, אני גם אחדד, באותה קפיצה פשוט קראתי את הרצועות בקרסול, ושברתי כמה עצמות שזזו הצידה. וואו. אבל אתה לא מרגיש, אתה פשוט רץ, אתה לא מרגיש שום דבר. ואני עובר, עובר מולי טנק, פעם ראשונה שאני רואה את הטנק במסיבה עצמה. אני מקיף את הטנק מצד ימין ומתחיל לרוץ בסביבות ה-300, בין 250 ל-300 מטר. רצתי למעלה, ועד עכשיו, את... אני מנסה לתאר את זה הכי מדויק שאפשר, אבל עד עכשיו ראיתי אותם רק לבושים שחור. זה... אז... אתם גרב. מחבלים. בדיוק. כובע גרב שחור על הפנים, חולצה שחורה, וסטים שחורים, נעליים. וידעת שמזה אתה צריך לברוח. כלומר, מהדמות שמזה... הזו אתה צריך לברוח. בדיוק. ואתה רואה אותם מתחוצצים שם, ובעצם אני בורח מהם, ואני פתאום רואה שלושה טנדרים. לא טנדרים לבנים, טנדרים אחרים. מסתכל, אני רואה בכלל מדי צה"ל, אני רואה נשקים. אני אומר, אוקיי, זה בטח כוח צבא שהגיע לפה, עם איזה משהו מאולתר, עליו התחיל לנסוע. גם מי שחי בישראל מצפה לרגע הזה שכוחות צהל יגיעו. כלומר, אני מניחה שבאותם רגעים ידעת שזה עניין זמני, שעוד מעט יבואו לחלץ אתכם. אצלי בראש זה ישב כל הזמן. כל הזמן ישב לי בראש שהולך להגיע כוחות. ותוך כדי אני מדבר בהודעות, אני מקשר שיחות טלפון, אני מדבר עם אימא שלי, אני מדבר עם קרובי משפחה, הם מנסים לעזור כמה שאפשר. והם שומעים הכל, הם שומעים את העיריות, הם שומעים את הצרחות, תוך כדי שאני בורח, ואני משיחה לשיחה מתחיל לרוץ. ובעצם אני מגיע לשלושה רכבים האלה, והם פותחים עליי באש. הם עומדים עם תת מקלע על הרכב, הם פשוט מתחילים לרסס לכל עבר. אני מבין שזה לא כוחות צה"ל, ואני מבין שזה מחבלים לבושים כמדי צה"ל. ובעצם מסתובב ומתחיל לרוץ מהם. ואני רץ על השביל, והם אחריי. ואני נכנס לראש של הנהג ואני אומר, כמה אני יכול לרוץ? כאילו, גם אם אני כזה מהיר וגם אם אני בשיא הכושר, כמה אני יכול לרוץ שרכב לא ישיג אותי בשטח? ויש שם כל מיני פיתולים כאלה, ובזה אחד הפיתולים יש ממש סיבוב חצי גורן כזה. ובחצי גורן אני פשוט מחליט לקפוץ לאחד השיחים. כי אני נכנס לראש של הנהג, ברגע שהוא יגיע לחצי סיבוב הזה, הוא יהיה חייב להאט, ושהוא יאט... האנשים מסביב יסתכלו ימינה שמאלה, ברגע שהם לא יקלטו כלום והוא יסיים את החצי סיבוב, הוא ייתן גז, כולם יתפסו את הברזלים ברכב, מבט אחד אל השני, ובעצם הם ימיסו משם. באותו רגע אני קופץ לשיחים, הם באמת עושים את זה, הנהג נותן גז והם פשוט נוסעים משם. משפר מיקום, עובר לשיח ליד, ושם אני מחכה. עוד לא עוברת שתי דקות, הם חוזרים ופשוט מרססים את כל השיחים. הם מבינים שיש אנשים בשיחים ופשוט מרססים את הכל ושוב נוסעים וחולף שתי דקות והם חוזרים בחזרה והפעם צהל צהל אנחנו פה צאו החוצה וחוזרים על זה עוד פעם צהל צהל צאו החוצה מי שבצבא מכיר שזה הכוח זה הנועל חבירה בין כוחות ובעצם אנשים יוצאים החוצה ואני רואה בחורה יוצאת החוצה והדבר הבא שאני שומע זה פשוט צרכה של לא, וצור כדורים של קלאץ' שזה עד היום לא עוזב אותי, והיא פשוט נופלת על הרצפה, ואז הם מבינים שיש אנשים מסיחים. והם עוברים שיח-שיח, ומוציאים אנשים, ויורים בהם, ומתחילים לעלות אנשים לטנדרים. ואני יושב בשקט, לא מדבר, אה... מנסה להסתוות כמה שיותר בתוך השיחים, מוריד ממש חולצה, מוריד את הסוויצ'ר, קושר מסביב לפנים שלי את הסוויצ'ר, שאם וכדור יפגע בי, אז אני לא אצעק אלא נשח שפתיים, אה... ובעצם הם מדלגים עליי. הם ממש מדלגים עליי ולא רואים אותי. ועובר כמה דקות, ופשוט פותחים מה שנקרא חמל, במרחק של 6-7 מטרים ממני, ושם מתנגזים כל הרכבים, כל האופנועים, כולם עומדים שם, ופשוט משם הם שולחים רכבים להביא אנשים וחוזרים, להביא אנשים וחוזרים. בפעם הראשונה שאני רואה אנשים עולים על הרכב, אני לא מבין מה זה. ישראלים, אנשים שגילו במסיבה, בדיוק. עולים על רכבים של מחבלי חמאס. בדיוק. ואני לא מריץ בראש את התרחיש הזה שהם נכנסים לעזה. שזאת חטיפה, בעצם היית עד לחטיפה. היית עד לחטיפה. מול העיניים. ואחר כך אני רק... כשאני חוזר אחר כך, בית חולים ולבית ולזה, אני מבין שבעצם היו גם חטיפות ולא מעט, ובעצם הם שם בעזה. כמה זמן אתה שוכב שם ליד המפקדה, מפקדת מחבלי חמאס ש, שפתחו אה, איפה שהייתה אמורה להיות מסיבה ואנשים היו אמורים לרקוד ולשמוח? אז אני נמצא שם מהשעה שמונה וחצי, עד השעה שתיים וחצי בערך, שתיים ועשרים. הם לידך? הם לידי. מה אתה רואה? מה אתה שומע? אז אני שומע צחוק, שומע את הצחוק שלהם. אני שומע אותם מדברים בערבית ונהנים אה, ממה שהם עושים. אה, ממש כזה התרגשות, כאילו, ממש מתרגשים. <אנ> אני אקביל את זה, כאילו, כמו שאני התרגשתי לקראת המסיבה להגיע, אז הם ממש התרגשו שהם הגיעו למסיבה ופשוט ראו מטווח ברווזים מול העיניים שלהם. אנשים שלא יכולים לעשות כלום ושום דבר, אנשים בלי נשקים, ופשוט הם יכולים לירות בהם, לאנוס אותם, לחטוף אותם. ופשוט לקחת אותם איתם. ראית את הדברים האלה שאתה מתאר? אז רציחות ושריפות של אנשים וכריתת גופות ראיתי. הניסה לא ראיתי, ואני מודה על זה ממש, שלא הייתי עד לדבר הזה, כי אני לא יודע איך הייתי מגיב לדבר כזה מול עיניי. לא שהדברים האחרים הם פשוטים וקלים, אבל זה פשוט, אני מודה על זה שלא ראיתי את הדבר הזה. תאר לי מה עובר עליך. באותם רגעים שאתה רואה אנשים צעירים כמוך שלפני זמן קצר רקדו ברחבה ועכשיו הם מוצאים להורג, שמתעללים בהם? אז אתה מנסה להתנתק כמה שיותר מרגש. ממש אתה שם לעצמך מחסומים במוח ומנתק את הרגש מוחלט. לא משהו שאתה רוצה לעשות, זה פשוט קורה לבד. בעת טראומה המוח פשוט נסגר לחלוטין. ואני פשוט... רואה ו... ואינו נראה, מה זה נקרא. אני רואה את הדברים, אבל אני לא יכול לעשות כלום. יש מקרה ספציפי שאתה זוכר יותר, של, של מישהו שהיה שם? אז אני זוכר מלא מקרים כאלה. כמו שאמרתי, מהנערה הנערה שיצאה מהשיחים ובאמת ירו בה. ראיתי אנשים שמעלים על הטנדרים וחוטפים אותם. אם אנחנו לוקחים את זה יותר קדימה, אז להסתובב בתוך הנובה ולראות את הגופות מבוטרות לגמרי. אנשים בלי ראש, בלי ידיים, אנשים בתוך מקררים. אנשים בתוך פחי זבל, RPG מונח ליד יעד פשוט, ואתה מניח מה היה שם. אנשים נשרפים בתוך האוטו, פשוט יושבים בתוך האוטו שרופים, ולא יכולים לזוז. יש מין הבנה פנימית כזאת, שאולי אני לא יוצא מזה? אז משהו במוח שלי בתור ילד, תמיד ידע שלא משנה איזה סיטואציה אני אכנס, אני אוכל לצאת ממנה. אז כזה, זה מה שיושב לך בראש. זה יחזיק אותך. ממש. ממש מחזיק אותי, וממש אתה יושב על זה ואומר, אני... אני אצא מזה. ו... וכן, הצלחתי לצאת מזה. בשעות האלה, בתוך השיח, אתה בקשר עם מישהו, עם המשפחה? אני מהשעה 839, אני מנותק קשר לחלוטין. אין לי סוללה בכלל, ואני... השיחות היחידות היו משש וחצי עד 8.30, ומאז... הטלפון קבע. הטלפון קבע. מה עובר על המשפחה ברגעים האלה? <אז>, אז אני מניח uh, שלא פשוט, אבל uh, כמו שאני מכיר את המשפחה שלי וההורים שלי, אז uh, אבא שלי היה 23 שנה בצבא, היה קצין אג"ם תותחנים בתפקיד האחרון, אימא שלי הייתה 14 שנים בצבא, מדור uh, שילוב נשים, יש לה יוהל"ם, uh, מפאת קורס קצינות, יודעת לנהל uh, תחת uh, לחץ ותחת אנשים, uh, ובעצם כשקורה הדבר הזה, הם נכנסים למוד uh, צבאי לכל דבר ועניין. אימא פותחת חמל בבית, מלא מלא טלפונים מתחילים להריץ אליה. ראו אותו פה, ראו אותו שם, הוא הגיע לפטיש, הוא הגיע לצאלים, הוא עבר בזה, ואימא שלי מתחילה להריץ טלפונים. אחד החברים באמת שהצליח לברוח, הוא ברח לכיוון צאלים, ואיכשהוא הגיע לצאלים, פשוט ראו אותו כזה אחוז טראומה כזה, תפסו אותו, אמרו לו, אתה תנהל את הרשימות מי מגיע מי לא מגיע. אז הוא נהל את הרשימות מצאלים, ובעצם... אמא איתו בקשר, מדברת איתו, מנסה להבין, ואין קשר. ולאט לאט עוד חבר יוצא, ומנסים להבין, ואין קשר איתי, בעצם לא איתי ולא עם עידו. ואנחנו מנסים לחפש, מנסים לחפש, והם לא מוצאים שום דבר, ואימא שלי אומרת, אני יודעת שהבן שלי, אם הוא יהיה בחיים, הוא יתקשר אליי. הוא לא, לא משנה מה, לא משנה איפה, הוא יתקשר אליי, ובעצם אני לא מתקשר. לא אני ולא עידו, אף אחד מאיתנו לא, לא מחובר. ופימא לא, לא נלחצת, ואז התחילו הרשימות. חטוף, נהדר, מת, נמצא, חי פה, חי שם. אימא מבינה שזה לא, לא אמיתי, מבקשת מכולם להפסיק לשלוח לה את הרשימות, ואם יש משהו קונקריטי שאתם יודעים באמת איפה הוא נמצא, מעולה, אבל אם לא, אל תשלחו. ובעצם מנהלים סוג של חמ"ל. אבא תופס נשק, הולך לכיתת כוננות במושב, סוגרים את כל המושב לחלוטין הרמטי, ומנהלים שגרת מלחמה, מה שנקרא. מה גרם לך להחליט שאתה יוצא מהשיח אחרי שעות שהתחבאת שם? אז לקראת השעה אחת וחצי כזה, אני מאמין, אני מתחיל לשמוע מסוקים. אני מתחיל לשמוע מסוקים באוויר, מתחיל לשמוע כוחות צה"ל בעצם נמצאים. ובעצם מבדיל לפי הירי, עד עכשיו זה היה ירי אוטומט, ירי של מקח, קלץ' וכו', ועכשיו פתאום ירי בבודדת, מתחילים לשמוע, נקרא בצבא, נקרא ניגונים, זה כאילו סוג של הניגון על הירי, על ההדק, ובעצם אני מבין שכוחות צה"ל נמצאים פה, מתחיל לשמוע גם עברית, גם מקודם שמעתי עברית, אבל עברית אחרת, עברית צה"לית, ואני מבין שזה, כוח צה"ל נמצא שם. ואני פשוט מחכה, מחכה שיהיה שיה, שקט. וכוחות, קולות הצחוק של המחבלים בעצם הופכים לקולות פחד ואחוזי אימה ש... אוקיי, עד עכשיו היה לנו כיף וטוב, והיינו יכולים לרצוח פה אנשים על ימין ועל שמאל, ועכשיו כוחות צה"ל פה, והם יודעים שאם צה"ל יגיע לשם אין להם סיכוי, אין להינצל, ובעצם מתחילים לברוח. כשהם בורחים משם אני מחכה בשיחים. ולקראת השעה 2:20 יש שקט מוחלט. ששקט מוחלט זה... תחשבי, מהשעה 6 וחצי עד השעה 2 וחצי, הכל עולה באש, הכל יריות, הכל נשרף, מחבלים מכל עבר, ופתאום שקט. אין קול אחד, אף אחד לא מדבר, אין קולות לא ירי, אין כלום. ואני... שקט מחריש אוזניים, ממש. כי המשמעות שלו זה שמעטים שרדו. בדיוק. אתה מבין שזהו, זה הזמן שלך לצאת. אני בהתחלה רציתי לצאת בערב, אבל משהו בי אמר זה הזמן. קום עכשיו ולך. ואני יוצא מהשיחים ואתה מהלך בין גופות. אתה זה... מנסה לתפוס איזה בן אדם חי אחד, ואתה לא מוצא. ואתה עובר מגופה לגופה, מרכב שרוף לרכב שרוף. ובעצם עושה את כל המסלול בחזרה אל הנובה, בחזרה אל המסיבה, כי אני בראש שלי אומר, כוחות צהל, אם הם התנקזו והם היו פה, הם יתפסו נקודה שולטת, והנקודה השולטת היא שם למעלה, שממש לפני כמה רגעים היו שם מחבלים שעמדו, ופתאום כוחות צהל עומדים שם, ואתה הולך בין הרכבים, ואני אומר, אני תופס רכב, אני פשוט נוסע משם, אני פשוט בורח בלי... בלי לחשוב אפילו, תופס רכב ונוסע, ואני מגיע לאחד הרכבים. אתה מעכל, סליחה, אני רוצה להתעכב עוד על הרגע הזה, כי אתה יודע, אתה מספר על זה שאתה חוזר למסיבה. מסיבה שלפני כמה שעות היית שם, רקדתם, שמחתם, ופתאום אתה רואה את המראות הבאמת בלתי ניתנים לעיכול שאתה מתאר. אתה מבין מה אתה רואה באותם רגעים, או שבשלב הזה אתה עדיין במוד הישרדות, ואתה, כל הפרוססינג זה משהו שקורה אחר כך. אז הפרוססינג באמת הוא משהו שקורה אחר כך. המוד הישרדות הוא הוא, הוא נשאר. אתה מבין, אתה רואה את זה מול העיניים שלך, אין לך דרך לחמוק מזה. אבל המיינד שלך באמת נשאר בהישרדות. ואתה מנסה כמה שפחות להיכנס לרגש, כמה שפחות לחשוב. ואני פותח שם איזה רכב, אני רואה רכב סקודה לבנה, אני פותח אותה. מנסה לפצות את המפתח, ואני מסתכל על השמשה, ואני רואה את השמשה עם כדורים, הוא מבין שהבן אדם שהיה פה כבר לא פה. ואני מסתכל, ופתאום אני שומע טנדר עובר. כשאני שומע את הטנדר עובר, אני פשוט לא חושב פעמיים ונשכב על הרצפה. בטנדר נוסע כזה מחפש אנשים, ופשוט חולף על פניי ונוסע משם. לימים הבנתי שזה טנדר מפטיש, שבעצם בא ו... וחילץ חטופים. לחילץ, לא חטופים, אבל לחילץ אנשים שכלואים במסיבה, ביישובים, ובעצם מוציא אותם משם. ואני באותו רגע לא, לא מבין את זה. אני נשכב על הרצפה, ומסתובב ורץ לכיוון המסיבה, ממש עולה למעלה את העלייה, ואיך שאני עולה את העלייה, אני נתקל בשלושה חיילים. שלושה חיילים מכבדים אליי את הנשק, אני מרים ידיים, מרחק של 30 מטר מהם, ואני אומר, רק שלא יראו בי עכשיו. כאילו, הדבר האחרון שאני רוצה זה שיהיה דוץ ואחד החיילים בי. אם שרדתי עד עכשיו, בואו נמשיך לשרוד את זה. אני מרים את הידיים, ובעצם אני מתחיל לתחקר אותם. תמיד זה כאילו, חייל מתחקר את מי שמגיע ממולו, ואני לא מאמין פשוט. האמונה שלי במי שנמצא ממולי לא קיימת, ואני מתחיל לשאול אותם, מי אתם? הם אומרים לי, חיילי צה"ל, אומר אבל זה לא מספיק, מאיפה אתם שרתים? אומרים לי גבעתי, ואני אומר להם, אוקיי, מאיפה אתם מגיעים? וכל אחד נותן לי את היישוב שהוא גר בו, ואת המקום שהוא גר בו, ושם משפחה, ואחים ואחיות, ותוך כדי הם שואלים גם אותי, מי אני, מה אני, מאיפה באתי, אחים ואחיות, ובעצם אנחנו מבינים שאנחנו מאותו צד. כשאני מבין שאנחנו מאותו צד, אנחנו חוברים אחד לשני, לשני. הקצין מסתכל עליי בעיניים ואומר לי, אתה בסדר? אני לא... מסתכל סביב, אבל אני בסדר? כאילו, אין שום דבר חייכות משלושתם? Uh, ואנחנו מתחילים ללכת, ואיך שאנחנו הולכים uh, לכיוון המסיבה, יש לנו שוב התקלה uh, של שלושה מחבלים שמתחילים לראות שם. הקצין מוריד אותי לרצפה, לוקח את אחד החיילים שלו והם הולכים לכיוון האש, אומר לסמל תפוס אותו וקח אותו לכיוון המסיבה. אני בעצם, הוא uh, לוקח אותי ואנחנו עוברים בעצם בתוך התופת הזאת. רואים אנשים על הרצפה, מחבלים, uh, נערים, מבוגרים, כל מהכל. פשוט עוברים שמה, ואז, אני לא אשכח את זה, אני נכנס צעד ראשון למסיבה, ממש לפני שאני מגיע למחולות, ואני רואה פשוט בחור בלי ראש שוכב על הרצפה. אני מסתכל, אני מבין כאילו מה, מה קרה פה, ואז אני מסתכל שמאלה ואני רואה את המחולה הפתוחה, ו... ומחולה מפוצצת גופות. ברמה שכל הרצפה מלאה אדם, וכל האנשים ששם כבר לא חיים. אתה מבין שמי שהיה פה לא, לא שרד. ואתה לוקח עוד צעד אחד קדימה, ואתה מגיע לכיוון הקנטות, ואתה רואה קנטות שלמות של אנשים שנשארו שם ופשוט מתו שם. ולוקח עוד צעד אחד קדימה, ואני מגיע לכיוון הבר, ואני רואה את כל הצבעה הזאת. אני רואה אנשים שוכפים על הרצפה, מדממים, בלי חלקים בגוף, ידיים, ראש, רגליים. ואני מבין ש... שאף אחד לא שרד. ואז נכנסתי ל... לראש הנקודה שמה הם החברים שלי. כאילו, אם אף אחד לא שרד פה ורק אני כאן, אז איפה כולם? אני יודע לאן הם רצו, אני יודע לאן הם מנחו, ואני מתחיל להבין שבעצם אף אחד לא שרד את הדבר הזה. באותו שלב אני מנסה לאפס את עצמי כזה, מנסה להתעלות על עצמי, ואני פוגש שני, שני אנשים מכוחות הביטחון. בעצם uh, עומדים מולי, מביאים לי בקבוק סודה, שואלים לי, אני בסדר? אני אומר להם, אני רק צריך תחבושת. מתחיל לכאוב לי הרגל, אני לא יודע למה, אבל uh, ממש כואב לי הרגל. פתאום הנתרנלין יורד והכאב עולה. בדיוק. והם אומרים לי, כן, יש פה אמבולנס מאחוריך. אני מסתובב לאמבולנס מאחוריי, uh, האמבולנס פשוט מרוסס לגמרי. היה... הכל פשוט שבור. Uh, גלגלים מפונשרים, חלונות מנופצים. מגיע לשם איזה אחד הפרמדיקים, אומר לי, תקשיב, אני, אין לי כפפות, אין לי ציוד, אין לי כלום, מה, איך אני יכול לעזור לך? הוא אמרתי לו, רק תביא לי תחבושת, אני כבר אסתדר מפה. הוא מביא לי את התחבושת, אני חובש את הרגל, ובעצם מושיבים אותי על כיסא. ופתאום העיריות ממשיכות, והטילים ממשיכים. כאילו, השקט שהיה, פתאום נגמר. אז אני לא יודע אם השקט הזה היה בראש שלי, או שהשקט הזה היה באמת, אבל השקט הזה נגמר. ואני מחכה ש... שיבואו ויקחו אותי משם. באותו רגע אני מתקשר לאבא שלי. הוא עושה לו שיחת טלפון ואומר לו, אני, אני פה בחיים. על איזה שעה אנחנו מדברים? שעה 14:40, 14:30, משהו כזה. מתקשר אליו, אני אומר לו, אני, אני בחיים, ואני צריך לנתק. אני מנתק את השיחת טלפון, ממש שיחה של כמה שניות. אני מנתק את השיחה, שבת שם על הכיסא, ומגיעים אחד השוטרים. הוא אומר לי, בוא, תעלה לרכב. בדרך שאני בא לעלות לרכב, אני רואה שלושה נערים יוצאים, שתי בנות ובן. בעצם באים לכיווני, ואני אומר, אוקיי, יש פה עוד אנשים חיים. שואל אותם, איפה באתם? הם התחברו בשירותים הכימיים. בעצם עברו שירותים-שירותים, והשירותים האחרונים הם דילגו עליהם. אנחנו עולים על הרכב, ומתחילים לנסוע על כל כביש 232. עכשיו, מי שראה קצת סרטונים וקצת מכיר מה היה שם, אתה לא רואה אנשים חיים. אתה רואה רק גופות. מעל 200 גופות פרוסות בכל הכביש הזה. בכל צורה אפשרית. אנשים שניסו לברוח ואתה רואה את הכדור, איפה הוא פגע בהם. אנשים שניסו לנסוע ופשוט נשרפו בתוך האוטו. אנשים שמחובקים אחד עם השני, כי הם יודעים שזה היום האחרון שלהם ביחד. ואתה מבין ש... אף אחד לא שרד את הדבר הזה. ואני עדיין בראש שלי, מה מהם החברים שלי? אני לא יודע אני עם כלום. ובעצם אני יוצא משם, מגיע לכיווני רעים, עוברת רעים, והשוטר עוצר בדרך, עוצר את האוטו, מגיע אלינו איזה בחור, לאוויר, חולצה שחורה מכנס, ג'ינס קצר, כפכפים, נשק ביד, אקדח. אני מסתכל עליו, אני אומר, אוקיי, מי, מי הבחור? מסתכל עלינו בחלון ואומר, יש פה בחורה בשם X. אומרת כן, זאת אני, אומר לה מעולה, אמא שלך, שלך שלחה אותי להביא אותך. מעלה אותם לרכבים, את השתי בנות והבן, ובעצם בא לנסוע. השוטר אומר לי, טוב, אתה צריך לרדת פה. עכשיו, לרדת פה זה לרדת ברעים, מול עזה, לבד בכביש, בלי טלפון, בלי נשק, בלי מים, בלי אוכל, בלי כלום. אני לא מבין כל כך מה זה, ואני מסתכל על הבחור, על שמעון, אני אומר לו, לאן אתה נוסע? הוא אומר לי, אני נוסע לעפולה. ואני אומר לו, אני פשוט אומר לו, קח אותי הביתה, אני צריך להגיע לגדרה, לא מעניין אותי איפה אתה מוריד אותי, רק תוציא אותי מפה. מסתכל עליי ואומר, אין בעיה, תיכנס לרכב. ואנחנו מתחילים לנסוע. מתחילים לנסוע, עוברים את כל היישובים וכל הקיבוצים, בעצם עושים סיבוב אחד גדול בתוך כל הקיבוצים האלה, ורואים הכל, רואים אנשים... פרוסים על הרצפה, רואים בתים עולים באש, רואים לחימה עדיין, רואים כוחות צה"ל נוסעים מכיוון לכיוון, משטרה מכיוון לכיוון, רכבים הפוכים, אנשים שרופים, ושמעון מספר לנו מה קרה פה באותו רגע. ואנחנו נוסעים עד שאנחנו מגיעים לבית קמה. כשאנחנו מגיעים לבית קמה, אנחנו יוצאים מכלל סכנה. ככה שמעון תיאר את זה, וברגע שהוא אומר את זה, אני מתחיל... אדרנלין לרדת ואני מתחיל להרגיש את הכאב. ואני מתחיל ליפול לי הסימונים של מה קורה לחברים שלי. ואני לא, לא מצליח אה, להבין באמת מה קרה, אז אני פשוט כזה, יורדות לי כמה דמעות, אני מסתכל אחורה, אני רואה אותם, שלושת הנערים בוכים לגמרי, ואני אומר, אז ככה נשימה עמוקה, מתאפס על עצמי ומתחיל לשאול אותם שאלות, מאיפה אתם? מי אתם? עם מי באתם לכאן? והם התחילים לספר לי ששלושתם באו לפה למסיבה, רק שלושתם, ושלושתם חזרו, והם ביחד ברכב, ואני... ואז הם שואלים אותי, מי אתה ואימי באת לכאן. אני אומר, אני באתי לפה עם חברים, אני מגדרה, אבל אני לא יודע איפה חברים שלי. מתי התחלת לשמוע אותות חיים? אז אני מגיע לכביש 6 בעצם, אחרי שעברנו את הבית קמה. Uh, אבא שלי מחכה לי שמה, אני יורד בצד הדרך ואני עולה על האוטו ואנחנו מתחילים לנסוע לכיוון uh, בית, בית חולים, לא יודעים לאן, ואני אומר לאבא שלי, לכיוון הבית חולים. ואני אומר לו, אתה יודע מה קרה? הוא מתחיל להגיד, כן, שמענו עליו, כן, שמענו עליו. אבל כזה קצת מלפלף, כי הוא לא יודע איך להגיד בדיוק את הדברים, והוא אומר לי כזה, כן, כן, בסדר, כאילו, יודעים קצת עליו, יודעים קצת עליו, אנחנו לא יודעים איפה עדיין. ואנחנו לא יודעים מה הם איתי, ולא יודעים מה איתי, שלושת אנשים שלא ידעו מה קורה איתם. אנחנו נוסעים לכיוון הבית חולים, נכנסים, ובית חולים פשוט מפוצץ אנשים. אנשים שחזרו עכשיו משדה הקרב, חזרו מהמסיבה, חזרו מהקיבוצים, ואנחנו מבינים בעצם שהאירוע הוא יותר גדול ממה שאני ממש מבין בראש שלי, ממה שקרה במסיבה. ובעצם משכיבים אותי שם, מתחילים לטפל בי, ועובדת סוציאלית מגיעה אליי, מתחילה לתחקר אותי. ומבקש ממני לשמוע את הסיפור. אני מספר את הסיפור שלי, והמשפט היחיד שאני אומר לה בהתחלה, בבקשה תאמיני לי. זה נשמע הזוי, זה נשמע לא הגיוני, אבל תאמיני לי, כי זה מה שקרה שמה. אני מספר לה את הסיפור, היא מתחילה לבכות, היא לא מאמינה, והיא הולכת לקרוא לעוד עובדת סוציאלית. מגיעה עובדת סוציאלית שנייה, עומדת מולי, אני אומר לה אותו משפט, רק תאמיני לי, כאילו, אני לא ממציא את זה, אני לא לוקח סמים, אני לא עושה כלום, זה מה שקרה. והיא מסתכלת עליי ושומעת את הסיפור ומתחילה לבכות, והם קוראים לה עוד עובדת סוציאלית. בשלושת העובדות סוציאלית עומדות מולי, הן מבינות שאותו סיפור סופר גם לה, גם לה וגם לה, והן מבינות שזה מה שקרה שם. ישר כמה דקות אחרי, מגיעה כתבת חדשות ואומרת, אני רוצה לראיון אותך. אני ישר אומר, אני לא מוכן לזה, אני לא רוצה את הדבר הזה. אני עדיין לא יודע מה הם חברים שלי. אני לא ארוץ לחדשות להתראה לפני שאני יודע מה קרה ומה מה איתם. וגם אני לא בן אדם כזה, לא מחפש את הדבר הזה. מה אתה יודע על מה שקרה לעידו? <laughs> אז אני... באותו רגע שהוצאנו את כולם משם, עלינו על הרכבים, ובאמת עידו נסע עם שחר, אחד החברים שבא איתנו למסיבה. הם התחילו לנסוע לכיוון בארי, באמת, דיברנו איתם בטלפון, ואני אמרתי לעידו, תקשיב, נסענו לכיוון בארי, ו... לרעים, סליחה, נסענו לכיוון רעים וסובבו אותנו, נסעתי לכיוון בארי, ושם גם סובבו אותנו, אז תיסעו לרעים, זו הדרך היחידה שלכם לצאת. Mm -hmm. בעצם נסעו לכיוון רעים, וראו במהלך הדרך, שהם נסעו, ראו ג'יפ אדום עם בחורה בפנים, יורדת לצד הדרך, ומתחילה לנסוע מהר בשטח, אבל לא בבקרה. מסתכלים אחד על השני, אמורים בואו נעצור את הרכב, עצרו את הרכב וירדו רגע לראות מה קורה. מגיעים לרכב ורואים אותה עם כדור, מבינים ש... שצריך לטפל בה, מתחילים אה, לנסות לעזור במה שאפשר. עידו מוריד את החולצה, מתחיל לעשות לה חטא עין אה, ומנסה להציל אותה, והוא לא מצליח. מעלים אותה על הנונקה ומתחילים לקחת אותה למקום בטוח. אה, ועידו מסתכל על שחר ואומר לו, לא, שחר, לך ל... יש לך פה בערך 11-12 קילומטר מפה, יש לך יישוב שנקרא פטיש, מרוחק טיפה מעזה, יהיה לך הכי בטוח שם, תפוס את כל החבר'ה שנמצאים פה ותתחיל ללכת. שחר תופס איתו משהו כמו 100 אנשים שפשוט הולכים אחריו, חלקם כזה עוזבים במהלך הדרך, חלקם מצטרפים, משהו כמו 100 אנשים ששחר לוקח איתו ומוביל אותם לכיוון פטיש. ועידו נשאר שם לטפל. ועידו בן אדם שלא עוזב את האירוע. הוא נמצא, הוא ימשיך להיות שם, ועד... כל מקום שהוא יכול להועיל ולעזור, הוא יועיל ויעזור. ברגע שהוא הבין שהוא לא יכול להועיל, הוא יעבור למקום אחר. והוא רואה עוד פצועים, ועוד אנשים בלחץ, ועוד אנשים בהיסטריה. והוא מוריד את החולצה ומתחיל לטפל באנשים, ומתחיל לעבור מאחד לשני. ואחד הסרטונים שיש לנו, אז רואים אה, שלוש בנות מבית הספר שלנו שנוסעות ורואות את עידו בצד הדרך, בלי חולצה, עומד בטלפון, עוברות לידו, אומרות עובר, את הכל טוב, הוא אומר, כן, כן, תמשיכו מפה, אני כאן. הוא בעצם נשאר שם במסיבה. אה, ואז הם נמצאים ליד הרכבים והמחבלים מתחילים להגיע. מתחילים להתקרב, מתחיל ירי. אה, ועידו תופס נשק מאחד הנשקים שהיו על הרצפה ומתחיל לנהל קרב מולם. בעצם מתחיל לנהל קרב, צריך להרוג כמה מחבלים ומלא אנשים מתחילים לברוח. ואז עידו מוריד את הנשק, תופס את הבן אדם ומתחיל לרוץ איתו. אחד מהחבורה הזאת שהייתה שם, אחד האנשים אומר, אני לא יכול לרוץ יותר. עידו לא תופס אותו, אומר לו, לא, תתחיל לרוץ, אתה יכול, אל תחשוב על כלום. ובעצם רץ, ועידו מקבל את הכדור. כשעידו מקבל את הכדור, הוא מקבל כמה כדורים, והם חברים פשוט הולכים. עידו מרים טלפון לאבא שלו, והוא אומר לו שהוא קיבל את הכדור, שהוא יודע מה יהיה מעכשיו, שהוא אוהב אותו, שהוא ימשיך במשימה שלו. הוא מבין שבעצם הוא לא יכול לבוא לעזור לו שם. אתה הבנת שהוא לא בחיים? אני הבנתי את זה רק ב-12 בלילה, אני עד 11 וקצת הייתי בבית חולים, ואז הבנתי שעידו עדיין לא חזר. ומתקשרים אליי ואומרים לי, אתה הבן אדם האחרון שראה אותו, ואני לא, אני אומר, אני, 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 לא, אני לא יודע מה איתו. אני יודע ששחר ראה איתו, תתקשרו לבדוק איתו, ושחר אומר, אני לא יודע. ובעצם כולם מתנקזים לאט לאט בבית של עידו. אני שם בבית חולים, אני מסתכל על ההורים, אני מסתכל על, ה... על החברים, כאילו על המשפחה איזושהי תהיה, אני מסתכל על הבת זוג שלי, ואני אומר, תיקחו אותי לשם. הם אומרים, כן, לא, בוא נראה, טוב, אתה, פה בבית חולים, בוא נחכה. לשם חזרה למסיבה, לחפש אותו. אז לא, אני רציתי לשם לבית שלו. לבית שלו? של, של okay. עידו. כי דיברתי, הם דיברו עם ההורים שלו, והם דיברו עם אמא שלו, והיא אמרה שעדיין לא יודעים מה איתו. ואני לא יודע איפה הוא נמצא. ומחזירים אותי עדיין לבית חולים. אני נמצא עדיין בבית חולים, ואני שוכב שם על, ה... על המיטה. מנסים לעשות להיות בדיקות, בדיוק הגיעו הצילומים. אני שוכב שם על המיטה, ואז אני רואה חבר שלי. אני מסתכל ואני אומר, רגע, הוא לא היה במסיבה. אני יודע שאח שלו היה במסיבה, אבל הוא לא היה במסיבה. בעצם הוא היה בחו"ל, והוא הוקפץ ישר לפה לצבא. כשהוא מגיע לפה הוא... אני מסתכל עליו, ואני אומר לאמא שלי, לכי אליו, תבדקי מה קורה. כשהיא הולכת אליו, אני רואה את שניהם כזה מדברים, והבינון קצת מסתיר לי. ואז אני מחכה, ואני רואה את, uh, את אותו בחור מגיע אליי, את אותו חבר. ואני מסתכל עליו, ואני אומר לו, אחי, איפה עומרי? הוא אומר לי, עומרי לא חזר. וכשהוא אומר לי את זה, אני והוא מתפרקים מבכי. ואני מבין שאם הוא לא חזר... הרבה לא חזרו. ואני מבקש ממנו שיעזור לי לקום, ואנחנו הולכים לכיוון ההורים שלו. כמו שאמרתי, החבורות שלנו, זו חבורה שאנחנו מגיל אפס ביחד. אז אנחנו מכירים את ההורים, מכירים את האחים, עושים חגים ביחד, ארוחות, ממש מגיל אפס עד עכשיו אנחנו ביחד כל החבורה. ואני הולך אליהם, והדבר היחידי שאני אומר להם זה שאני מצטער. אני מצטער שאני חזרתי ו... והוא לא. ואני מתחיל לשמוע על עוד חברים שבעצם לא חוזרים. ואז אני מתחיל להבין שאולי גם עידו לא חוזר. אבל משהו בראש שלי אומר, אין מצב. אני מכיר את עידו ואני יודע שהוא יחזור. לוקחים אותי אליו הביתה, אני מגיע לבית שלו, כולם בשקט. אותה דממה שהייתה לי בשיח, אותה דממה שקרתה שם בבית. חדשות פועלות בפנים, הדלת סגורה, כולם בחוץ בחצר. בעצם מסתכלים עליי פעם ראשונה שהגעתי. אני עדיין עם אותו לבוש מהמסיבה, אני עדיין עם הריח של הגופות והשריפה שעליי. ואני מסתכל על כולם, כולם מסתכלים עליי, מתחילים לבכות אחד על השני, ומנסים כזה לחבר מידע, לנסות להבין. הם אומרים לי, הכל טוב, לך רגע תתקלח, יהיה בסדר. ההורים לוקחים אותי הביתה, אני מתקלח, אני מסיים להתקלח במין חוסר הבנה למה קרה איתי עכשיו. אני עדיין לא מחובר לגוף שלי. מבחינתי, כאילו, המוח והנפש והכל בצד, ואני פשוט זז, פועל, מתקלח, שותה מים. מסיים את זה, בלגלגל סיגריה, ו... מקבל שיחת טלפון מאחת החברות שאומרת איתמר תחזור לבית של עידו. רעות מבקשת מכולם לחזור. היא אומרת, לה מה זאת אומרת? אומרת היא מבקשת שכולם יהיו פה. היא אומרת, לה מיכל תהיה יותר ספציפית מה קרה? היא אומרת עידו לא שרד. ואז אני מתפרק. יושב בבית, כאילו בחדר, מתפרק לגמרי, מבין ש... שזה, שזה נכון. כאילו, אם הם אמרו שידו לא שרד, אז הם יודעים מה הם אומרים. אני מגיע לשם לבית שוב, ולאט לאט מגיעים עוד ועוד אנשים. לספר על עידו בכמה מילים זה... זה יעליב אותו, <laughs> אבל... מה הוא <laughs> היה בשבילך? הוא היה כמו אח שלי. חבר נפש, אתה יכול לשבת ולדבר איתו בכל דבר. הוא יכול לעזור לך בכל רגע אפשרי. עידו אה, מכירה את האנשים האלה שמגיעים למקומות והם אה, הכי נוצצים? אז עידו הופך אותך לזה. לא משנה איפה תגיע. לא משנה איפה אתה נמצא, באת עם עידו ביחד, הוא יהפוך אותך למרכז העניינים. ואין דבר יותר כיפי מזה. שאתה נכנס למקום, גם אם הוא חדש, גם אם אתה מכיר אותו, ונכנס איתך מישהו עם חיוך מאוזן לאוזן, ופשוט תופס את האווירה ומכוון את כל הזרקורים אליך. לא כי הוא העמיד בערכו, הוא ידע מה הוא שווה. ובגלל שהוא ידע מה הוא שווה, אז הוא פשוט... ניתב את ההוראות לכל אחד אחר. זה חבר שאתה מתקשר אליו בארבע לפנות בוקר, שסיימת לעבוד, והוא בדיוק סיים איזה דייט, ומתחילים לדבר עד שש בבוקר. איך היה? מה קרה? מה עשית? מה הלכת? לאן הלכת? הוא בן אדם שיכול להתקשר אליך ב לפנות בוקר ולהגיד לך, יאללה בוא נלך לבר עכשיו, הולך לשתות בירה. עושה לו, עידו, אני במיטה, ישן, איזה בירה? טוב, בסדר, רק רציתי לבדוק מה איתך, איך אתה וזה, מה, לא נשב איזה בירה? אמרתי לו, עידו, לך לישון, בוא נקרא מחר בבוקר ונשתה בירה, בכיף. ו... והגעגוע פשוט לא עוזב. היינו עכשיו בפסטיבל טראנס ביוון, והיה מדהים, אבל משהו היה חסר שם, והמשהו הזה זהו. וכולנו יודעים שאם הוא היה פה, היה בא איתנו. אתה יודע, אתה משחזר את האירועים, אנחנו מדברים כמעט שנה אחרי 7 באוקטובר, אתה משחזר את האירועים ורואים שהזיכרון שלך חד, כאילו... כאילו זה היה אתמול. זה... זה מלווה אותך? כלומר, מעבר לגעגוע, ל... לעידו ולחברים, ואולי אפילו לחיים שהיו לפני 7 באוקטובר, המראות הקשים שראית, הפחד, האנדרנלין, הסימני שאלה באותם שעות שהתחבאת, זה דברים שאתה מרגיש אותם גם היום? כלומר, אתה, אתה חוזר לשם? אני אף פעם לא עזבתי שם. אני... התמימות שלי וה... והנפש שלי, משהו נשאר שם. באותו שבעה באוקטובר, באותו מסיבה. מתוך היער הזה. משהו מהדרך שלי פשוט נשאר שם. וזה מלווה אותי בכל יום ויום. מלבד הגעגוע, מלבד, ה... מלבד הכאב שיש לי עמוק בלב, הפחדים בלילות, המחזורי שינה. אה, לנסוע באוטו ולשמוע איזה שיר ולפרוץ בבכי. אה, להיכנס לאינסטגרם פתאום ולראות תמונה של עוד חייל. שאם פעם זה היה חייל פעם בכמה זמן, עכשיו זה פשוט כל יום, אתה כבר יודע שתפתח את האינסטגרם ותראה את זה. הקולות של אותם, של אותם אנשים שלא שרדו. הצרחות, הבכי, הכל עדיין חקוק לי. אני לא צריך לשחזר כלום, כי הכל נשאר לי במוח. המראות של כולם עדיין נשארו לי במוח והולכים איתי. הצפצופים באוזניים עדיין הולכים איתי, מהירי ומהטראומה. הכאב העצום הזה פשוט. מלבד הגעגוע שהוא לא שהוא יעזור. שהוא חונק. מה אתה עושה כדי, כדי לעזור לעצמך, כדי לנסות לנהל איזשהו... איזושהי שגרת חיים של בחור צעיר, כמו שהיית כנראה אמור לנהל, אם האירוע הזה לא היה קורה? אז האירוע הזה באמת עצר אותי מ, מדברים שרציתי לעשות, שיכול להיות גם אני לא אעשה אותם יותר. עם כל הכאב וה... והתסכול, זה משהו שאני צריך להבין עם עצמי ש... שזה ייגמר. אבל uh, יש לי מעטפת חזקה. יש לי מעטפת של הורים ומשפחה וחברים ובת זוג מדהימה ש... שנמצאים איתי, שנמצאים איתי ומרימים אותי בכל רגע. ומהרגע הראשון... ההורים שלי אמרו לי, אתה הולך לפסיכולוג. אתה תסיים את הלוויות ואתה תלך... לטפל בעצמך. לטפל בעצמי. לטפל ברגש ו... שלך, בנפש שלך. בדיוק. ולסיים את הלוויות זה לעבור עשר לוויות, שכל יום מודיעים לנו על עוד ועוד. חבר, חברה, מכר שאנחנו מכירים, מישהו שפגשנו בבית ספר. ואתה... עובר ככה את כל הימים האלה. כי אף אחד לא נקבר באותו יום. כולם נקברו שלושה ימים אחרי, יומיים אחרי, שבוע אחרי, שבוע וחצי אחרי. ובעצם אתה מנסה לקום ולהחיות את עצמך כמה שאפשר. ואני הלכתי לטיפול פסיכולוגי. ההורים שלי אמרו, לא משנה מה, אנחנו נשלם לך את הטיפול, יחזירו, לא יחזירו, המדינה תשלם, לא תשלם, אנחנו נטפל בך. במידה מסוימת יותר קשה? התהליך השיקומי כשעדיין יש חטופים בעזה, דיברת, דיברת קודם לכן על עומר ונקארד, שחבר שלך שחטוף שם, יש משהו שמקשה עליך להמשיך הלאה, לטפל בעצמך, כשבעצם אנחנו נמצאים בסוג של מצב המתנה? מחכים להם? כמובן. זה משהו שקיים. הטיפול לא יכול להיות מושלם עד שאתה לא יודע ודאות מהי. ועד שעומר לא יחזור לפה בריא ושלם, הטיפול לא יכול להיות מוצלח. עומר שמה כבר מהשבעה באוקטובר עד עכשיו, ואנחנו רק מנסים לתפוס מידע אחד לדעת מה איתו. תיארת המון רגשות. שאני מניחה שבאמת יש סקאלה ענקית שאת, של רגשות שאתה מתמודד איתם. יש גם כעס. Oh. כלומר, בסופו של דבר הלכתם, לא הלכתם לאיזושהי מסיבה אה, פיראטית שאף אחד לא ידע איפה אתם נמצאים, המסיבה הזאת עברה את כל האישורים הנדרשים, אה, אישרו לכם להיות כאן, היא קרתה בתוך גבולות מדינת ישראל, במקום הבטוח שלנו. נכון. יש כעס? עצום. כעס עצום. כעס ותסכול. שקשה מאוד לתאר אותם, קשה מאוד להסביר, קשה מאוד להסביר אותם, אבל אני מנסה כאילו לתאר את הכעס הזה. אני שומע גם לאחרונה הרבה השוואות, גם לאחרונה וגם ישר אחרי השביעי באוקטובר, השוואות בין השואה לבין השבעה באוקטובר. אני לא חושב שזה אותו דבר. השואה זה משהו נורא שקרה ואסור שהוא יקרה. והשבעה באוקטובר זה משהו נורא ש... שאסור נורא שיקרה. נורא שקרה, שאסור שיקרה, אבל, אבל נוראים בצורה שונה. בצורה שונה, והם שניהם לא דומים. וההבדל העיקרי בין מה שהיה שם למה שהיה פה, שפה יש לנו מדינה. ואני מצפה מהמדינה על פני כל האחראים. אני לא נוקב שם ספציפי אף פעם. אני חושב שמי ש... ש... שנמצא בנקודות מפתח, מה שנקרא, הוא צריך לקחת אחריות. ואני חושב ש... שהכעס שלי מופנה אליהם. סיפרת קודם לכן על כתבים שניגשו אליך עוד בבית החולים בשביעי לאוקטובר, ובעצם לאורך השנה האחרונה פנו אליך כמה וכמה כתבים וביקשו לראיין אותך ולדבר איתך. נכון. ובעצם זו הפעם הראשונה שהסכמת להיחשף ולספר את הסיפור שלך. נכון. למה? כי אני חושב שהמודעות, המודעות החברתית למה שקרה ב-7 באוקטובר ולמה שקרה אחרי, צריכים לצאת לאור. יש מלא עדויות ומלא סיפורים, חלקם סופרו וחלקם לא סופרו, חלקם גם לא יסופרו לעולם. ואני חושב שככל שניצולים וככל שאנשים מהקיבוצים שהצליחו לשרוד, יבואו ויספרו את הסיפור שקרה בשבעה באוקטובר, כוחות ביטחון, משטרה, צבא, לא משנה מי, יבוא ויספר את הסיפור, אנחנו, באמת העולם יוכל לדעת את זה, ובאמת זה יישאר חקוק בלב של כולם ב... במדינה שלנו. אני כיום עובד עם נוער, נוער של י"א-ב' וט' וי'. הנוער אבוד. הנוער אבוד. אחרי חודשיים של חופש גדול, אחרי מלחמה שקורית כבר שנה, אחרי שביתה שלא נפסקת, נפסקת, חוזרים, לא חוזרים. הם מפוצצים מבחינת מידע, אבל לא בידע. מפוצצים מבחינת מידע, לא בידע, אמרת נכון נורא, וגם אף אחד לא ממש מלווה אותם, אין מספיק אנשי מקצוע שמלווים אותם כדי שיוכלו לתווך להם את המציאות הזאת, שגם אנחנו כמבוגרים לא באמת מצליחים לתווך נכון. אותה לעצמנו. אם אנחנו בתור מבוגרים לא מצליחים לתווך אותה. אז אם אנחנו חושבים על הנוער עצמו, איך הוא יוכל לתווך את זה? אז זו השליחות שלך? כלומר, זה מה שנותן לך כוח בין היתר בימים אלה? בימים אלה זה נותן לי כוח עצום, ובשנה הזאת התנדבתי איתם. העדפתי לשים את כל הכסף בצד, לשים את כל הדברים בצד, לבוא לטפל בנפש שלי ולבוא לטפל בנפש שלהם. וככה אני עושה, אני עובר איתם, ומדבר איתם, ומספר להם. ועובר בבתי ספר ומספר את הסיפור. ומוציא אותם גם מאזור הנוחות שלהם וגם מאזור האי-ודאות שלהם, באמת לדרך טובה ובטוחה. ותחת ארגון שאני נמצא בו, שנקרא, עשה אותי לוחם, שנוער, הכנה לנוער לצבא. כי אני חושב שאם הנוער שלנו יהיה מוכן לצבא, לא יקרה פה שבעה באוקטובר יותר. איתמר, אני מודה לך שהחלטת לספר את הסיפור שלך ושהשמעת את הקול שלך ושל ניצולים רבים נוספים. אני מקווה שעד שנפרסם את הכתבה, החטופים ישוחררו, ושתוכל גם אתה להמשיך את תהליך השיקום שלך ובאמת להגיע ל-100%. תשמור על עצמך. תודה רבה.